יתר היא נטייה נרכשת או תורשתית לסיבוכים של קרישת דם שמתבטאים בפקקת ורידית אורכית. בהיריון, בנוסף לסיבוכים של פקקת ורידית אורכית, קיימים גם סיבוכי הריון כגון הפלות בטרימסטר ראשון, מות עובר ברחם, רעלת הריון חמורה, היפרדות שליה ועיכוב צמיחה תוך רחמי. בנוסף, גם היולדת חשופה לסיבוכי יתר כמו לא בהיריון של פקקת ורידית אורכית. ניתן להבחן קרישיות יתר על פי סיפור עבר של סיבוכי הריון שציינו, כגון הפלות, רעלת הריון חמורה, היפרדות שליה וכדומה. ניתן להבחן על פי סיפור משפחתי של אם או אב או קרוב משפחה דרגה ראשונה שהיו לו סיבוכים של קרישת דם, וניתן להבחן על פי ממצאי השליה בהיריון הקודם. נשים שסובלות מקרישיות יתר בהיריון, מומלץ לפנות לייעוץ מומחה, גם אם יש סיפור משפחתי עוד לפני ההיריון הראשון, ובצורה הזו ניתן למנוע סיבוכים מאוד קשים ומורכבים. היום עם הטיפול שאנחנו מציעים, עם הידע והניסיון שצברנו, אנחנו יכולים להביא כל יולדת עם קרישיות יתר לסיום ההיריון בהצלחה מרובה, ולכן אנחנו ממליצים לפנות לכל יולדת עם קרישיות יתר למרפאות הריון בסיכון גבוה שלנו בהצלחה.